דווקא בתקופה הכי הכי סוערת של חיי, בחיים, הביאו לי משבר. מה זה משבר? מלחמה שמה שנקרא כמעט הייתה קטלנית. יש פערים בין היכולת שלי לאבד את מה שקרה לבין היכולת של אמיר לאבד את מה שקרה. למה זה קרה לי? למה זה קורה בכלל? גם הוא היה במצב פיזי מאוד מאוד קשה, וגם הוא קרס מנטלית. אמיר לא נלחם על חייו בהתחלה. זה החיים שלכם. מותר לכם לחקור, מותר לכם להביא יועצים נוספים, כי בלי שינאי היה עושה את זה, אני לא הייתי פה. גיליתי עוצמות שלא הכרתי בעצמי. זה שאוסף את עצמו ומנהל את המערך הזה, כאילו מנהל את הקרב הזה ונלחם על חייו.